בודק את הסביבה. זה מה שהם עושים, הם קודם באים לבדוק. עכשיו הצופיות אצלנו בבדיקה. באות, הולכות, עוד פעם באות, עוד פעם בודקות. תראי איזה יופי, איזה תמונה. אני לא מצליחה לקלוט אותו. הנה, את שומעת את הציוצים שלו? הנה הוא כן. אני הצלחתי. אולי הוא קורא לה. אנחנו מאשר זה עכשיו נראה. קורא לה אולי. אני לא יודעת, יש פה רק אחד מיום שבת הוא פה. אולי מודיע לציפורים האחרות.